גוש חלב הוא כפר ערבי שמתגוררים פה 65% נוצרים, הרוב מהעדה המרונית ויש חלק מהעדה הקתולית וגם מהעדה המוסלמית. פה אנחנו חיים בשקט, באהבה, כי ג'יש זה המילה בערבית, ג'יש, וגוש חלב קוראים לזה בעברית, זה אותו שם. יקב ג'סקאלה, קראנו ליקב ג'סקאלה, זה על שם הרומאי לגוש חלב, שהיה בתקופה הרומאית, קראו הרומאים לגוש חלב ג'סקאלה. כשרצינו לקרות ליקב שלנו, חשבנו על גוש חלב, זה לא מסתדר לנו, يعني השם לא מסתדר עם יין. אז החלטנו בסופו של דבר לקרוא ליקב ג'סקאלה, שזה גוש חלב. אני קוראים לי ריצ'רד חריש, אני עורך דין במקצועים. אני נולדנו עם הדבר הזה בבית. אני מאז שנולדתי אני מכיר שאבא שלי עושה יין, וגם סבא שלי היה עושה יין. ב-2003 החלטנו אולי להתחיל להגדיל בזה ככה בתור תחביב. אז התחלנו עם כמויות קטנות של 500 קילו, והגענו למצב הזה כי היום יש לנו יקב. לפני שהיה מרתף ינו, מרתף לחביות יין, שהיו גרים גם החיות איתם. איזה חיות? פרות, בעיקר. עברתי את קורס מתמחה ביצור יין בתל חי, אז אנחנו מייצרים את היין במקום אחר, עד דצמבר בוא נגיד, אחרי בציר בספטמבר עד דצמבר, בדצמבר מעברים את זה לפה להתיישם בחביות, וגם הפיקפוק אנחנו עושים פה, והאישון וגם המחירה. זה כאן הבית שלנו הישן שירשנו את זה מסבא שלי. עשינו פה שיפוץ, היקב זה בפנים. היה הבית הישן שלהם, 4 חדרים, חדר אחד עשינו את זה חדר לבקבוקים, חדר קטן. ויש פה כמו מרכז מבקרים די קטן שעובדים על זה. ויש 2 חדרים שנמצא בהם החביות. חביות זה בציר 2008 ו-2009 היום שהם 41 חביות. ויש גם, פתחנו, היה בור מים שהיה סגור איזה 60-70 שנה, פתחנו את זה לפני שנה, שיש לו מראה טוב. ביקב כרגע עושים איזה 20 חביות בשנה, 20-21 חביות. 2010 השנה נגדיל את זה ל-30 חביות, שיהיה לנו כמעט 9,000 בקבוקים. ולעוד 2 שכל הענבים שלנו יניבו מהקרמים שלנו, אז נגיע ל-23,000 בקבוקים. בשני חדרים האלה נמצאים עיינות בציר 2008 ו-2009. איזה עיינות? ב-2008 יש קברני סוביניון, יש קברני פרנק, פטי ורדו ושירז ומרלו, וגם מבצר 2009. ב-2009 עוד לא החלטנו מה לעשות עם היענות בדיוק, יש לנו גם הקברני סוביניון ומרלו, קברני פרנק, פטי ורדו ושירז. השנה מבצר 2010 יהיה לנו גם סוביניון בלן וגם רוזה מקברני פרנק. העץ הזה הוא העץ של פיסטוק חלבי, שהוא לדעתי בגיל בין 85 ל-100 שנים. על מה שידעתי מאבא שלי, שסבא שלי זכרונו לברכה הביא את זה בזמן שהוא ברח מהצבא הטורקית. מנטע העץ הזה פה, ואנחנו שומרים עליו כל הזמן, לא מוותרים על העץ הזה בכלל. העינות שנמצאים פה בפנינו זה קברני סוביניון 2005. הענבים מספסופה. יצא לנו להתחיל לשתות את היין הזה רק לפני 6 חודשים. עד אז היה די כבד. ואז בבציר 2006 ירדנו מאחוז האלכוהול הגבוה ועשינו יינות עם 14%, וזה גם אותו כרם מכרם ספסופה, קברני סוביניון 2006. ופה יש לנו גם את השירז. שירז זה מדלתון, מכרם דלתון.
מרלו. המרלו מכיל בתוכו כמה אחוזים של קברני סוביניון ושירז מבציר 2006. ויש לנו את הקברני סוביניון רזרב שעשוי מ-89% קברני ו-11% שירז. היין הזה התיישן בהתחלה 14 חודשים בנפרד, אחרי זה עשינו את הערבוב וחזרנו אותנו עוד 4 חודשים להתיישן בחביות. העיינות שלנו, איך שאמרנו בהתחלה, כל העיינות שלנו אנחנו מיישנים אותן בבקבוקים אחרי הבקבוק לפחות כמעט שנה וחצי. אנחנו נמצאים בחדר הבקבוקים בו. בחדר הזה נמצא סדרות הקברני, הקברני והקברני רזרב וקברני פרנק. זה, פה זה משנת 2007, ובחדר ההוא זה יש משנת 2005, 2006, 2007. התוכניות של היקב היום אנחנו מייצרים כמעט 6,000 בקבוקים בשנה, ועוד שנתיים יתחילו הקרנים שלנו לניבות, יהיה לנו כמעט 25-27 טונה של ענבים, שהם יהיו מקברני סוביניון, זה החלק הגדול, ושירז, וקברני פרנק, ופטי ורדו, ומרלו. ואז נגיע ל-22,000 בקבוק, 22-23,000.